ערב טוב, שלום, שומעים אותי נכון? יופי, טוב, אנחנו שוב בחצי שעה של נחמה, מחפשים איך להתנחם בימים שכאלה, וטוב, בא לנו גשם, באו לנו גשמים, כשמחפשים איך להתנחם אז נאחזים בכל מיני דברים. ואני רוצה להיאחז בגשם. ויצא לנו פה באחת מהמסגרות פה לעסוק בגשם, והפעם נעסוק בגשם כדי להתנחם. ונקודת המוצא שדרכה ככה נטייל בתוך הפסוקים היא סוגיית הפתיחה של מסכת תענית. מסכת תענית, אנחנו מכירים אותה, כולם מכירים אותה, דרך הסיפור על חוני המעגל ועל חנן הנחבא, קצת פחות מוכר. כל סיפורי מורידי הגשמים שם במסכת תענית מאוד מוכרים ויפים, ולא בהם נעסוק היום. נעסוק רק בסוגיה הפותחת שככה תכניס אותנו אל תוך הפסוקים. היא תיקח אותנו גם אל הפסוקים, וגם דרכה נראה איזה מבט לאיך עובד מדרש. עשינו את זה הרבה פעמים בגלגול של ימי רביעי תחת חז"ל ומשוררים וחז"ל על פרקי השבוע. אז היום נתחיל משם ונתגלגל לנו אל תהילים בהמשך, ממש שתיתן לנו החצי שעה שלה. טוב, אז אנחנו נפתח תכף את הסוגיה, מה שמזניק את הסוגיה זו המשנה שפותחת בשאלה, מאימתי מזכירים גבורות גשמים? כלומר, באיזו נקודה בשנה מחליפים בתפילה את הבקשה לבקשת גשמים? לא כל השנה מבקשים גשם, וגם לא כל השנה מזכירים גשמים. כן, יש הבדל בין לבקש תן טל ומטר לבין להזכיר משיב הרוח ומוריד הגשם. אבל גם להזכיר
בתפילה אנחנו לא מזכירים כל השנה. בקיץ אנחנו לא מזכירים שהוא מוריד גשם, רק מזכירים שהוא מוריד טל. אז שואלת המשנה, מתי מזכירים גבורות גשמים? ולשושנה יש תשובה, בזין בחשוון. זו ההלכה, אבל ההלכה הזאת היא נתונה במחלוקת במשנה, האם... לא בזין בחשוון. מזכירים גבורות גשמים, מבקשים על הגשמים בזין בחשוון, מזכירים גבורות גשמים כבר בסוכות. והמחלוקת היא האם בתחילת סוכות, סוף סוכות, זו המחלוקת במשנה. אבל זה לא ענייננו. מעניין אותנו מה שמעניין את הגמרא, והוא הביטוי הזה, מאמתי מזכירים גבורות גשמים. זה ביטוי מעניין, נכון? דין השם קודם יפה וטוב. המשנה אומרת, מאמתי מזכירים גבורות גשמים. בואו רגע נראה את המשנה. מאמתי מזכירים גבורות גשמים? רבי אליעזר אומר מיום טוב הראשון של חג, רבי יהושע אומר מיום טוב האחרון של חג, וכו' וכו' וכו'. זה דיון בשעניין טכני, נכון? מתי? מהי הנקודה? אבל לעניין הטכני הזה יש כותרת קצת משונה שחורגת מהעניין הטכני. מאמתי מזכירים גבורות גשמים? התשובה, אם תשאלו את המשנה, למה אתה קורא לזה גבורות גשמים? מפני שהברכה פותחת, אתה גיבור לעולם, השם מחיה מתים, אתה רב להושיע, מוריד הגשם. אז זה נקרא גבורות גשמים. כי הפתיחה של הברכה היא, אתה גיבור. עד כאן הקדמה, עכשיו בואו נקשיב לגמרא. שואלת הגמרא, וליתני מאמתי מזכירים על הגשמים, מהי גבורות גשמים? למה אתה קורא לזה גבורות גשמים? תשאל, מתי מזכירים גשמים? אמר רבי יוחנן, מפני שיורדין בגבורה. הוא אומר, לא, זה יפה, כי לגשם, הגשם יורד בגבורה. לכן בחרה המשנה, צלצל יפה לתנה. הביטוי הזה, גבורות גשמים. אז הוא אומר, הוא חושב על גשמים, הוא אומר, גבורות גשמים. אבל רבי יוחנן לא מסתפק בזה, הוא רוצה להוכיח לנו, שהגשמים יורדים בגבורה. זה כבר מוזר, מי צריך להוכיח? אם הם יורדים בגבורה, הם יורדים בגבורה, אם הם לא יורדים בגבורה, לא יורדים בגבורה. מה אתה צריך להביא לי פסוקים? כבר מוזר. ואם הוא מביא פסוקים, אז לפחות שיעזרו לנו, לא שיקשו עלינו, אבל תקשיבו מה הוא אומר. כן, ואני מניח, כבר קראנו פעם את הסוגיה הזאת, אז לחלקכם זה חזרה, וזה טוב, כי זה לא ברגע ראשון קולטים מה שקורה. אבל תקשיבו מה הוא אומר. הוא אומר, אתם רוצים לדעת מאיפה אני יודע שגשמים יורדים בגבורה? בבקשה, כתוב באיוב עושה גדולות עד אין חקר ונפלאות עד אין מספר, ומיד אחר כך כתוב, הנותן מטר על פני ארץ ושולח מים על פני חוצות. מכאן, אומר רבי יוחנן, מכאן שהם יורדים בגבורה. האם זה ברור? מתוך הפסוקים שהגשמים יורדים בגבורה? ככה, נכון? לא כתוב פה כלום על גבורה. כתוב, עושה גדולות עד אין חקר ונפלאות עד אין מספר, וכתיב הנותן מטר על פני ארץ ושולח מים על פני חוצות. אז כתוב פה שיורד גשם. איפה כתוב משהו על גבורה? אז זה מה ששואלת הגמרא, מה היא משמע? מה זה קשור? איך מזה אני אמור להבין שגשמים יורדים מגבורה? אמר רבא בר שילא, את יחקר חקר מבריאתו של עולם. הוא אומר לו, לא, יש פה תרגיל מאוד מתוחכם. כתוב אצלנו עושה גדולות עד אין חקר. ובישעיהו כתוב, הלא ידעת אם לא שמעת אלוהי עולם בורא קצות הארץ, לא ייאף ולא ייגע, אין חקר לתבונתו. בפסוק שעוסק בבריאת העולם כתוב אין חקר. בפסוק שעוסק בגשמים, אני יודע שאני עושה לכם כאב ראש, אנחנו תכף נרגיע את זה, אבל אני חושב שהכאב ראש הזה, התלמוד עושה לנו אותו דווקא. אז הוא מבלבל אותנו. הוא אומר, בגשמים כתוב אין חקר, בבריאת העולם כתוב אין חקר. ויש לנו בתהילים פסוק שאומר, מכין הרים בכוחו, נעזר בגבורה. כלומר, בריאת העולם קשורה לגבורה, גשם קשור לבריאת העולם, מכאן שגשם קשור לגבורה. בלבל לנו את המוח. מסתכלים על כל הפסוקים הללו, ואתה אומר, מה? את כל הדרך הזאת, בשביל להגיד לי, שגשם זה גבורה? קצת משונה. עכשיו תגידו לי, סתם אני שואל, מתוך כל הפסוקים האלה, מה הכי לא קשור לגשם בעיניכם? מה הכי לא קשור לנושא? אני או אפתח מיקרופונים, או תכתבו בצ'אט, איך שבא לכם.
תבחרו לכם. המיקרופונים היו פתוחים. מה, סתם, אני, מעניין אותי. אתם רואים, את, יש פה שלושה פסוקים. איוב, עושה גדולות עד אין חקר. ישעיהו הלא ידעת. ומכין הרים וכוחו. כל פסוק שלעצמו. מה הכי לא קשור לענייננו? לגשם שיורד בגבורה. אם הייתי צריך לבחור פסוק אחד ולהוציא אותו מפה, מי הכי לא קשור לחוויית הגשם? ישעיהו מ. ישעיהו מ, אתה אומר, לא מדבר על גשם. מה עוד? עוד הצעות? איוב. איוב. מה גם עוד? תהילים. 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 כל דבר כשלעצמו לא קשור. דווקא איוב, יש פה לפחות המילה גשם. תודה, זה משהו. תהילים, כל מה שכתוב בו זה מכין הרים בכוחו נעזר בגבורה. בשביל מה הביאו אותו? עכשיו, אני אקצר קצת את התהליך, כי אנחנו לא ממש יושבים על סוגיית הגמרא, ואני רוצה גם... איפה יש באיוב בפסוק גשם? באיוב? זה הפסוק, זה פסוק אחד. עושה גדולות עד אין חקר ונפלאות עד אין מספר, הנותן מטר על פני ארץ ושולח מים על פני חוצות. אז איוב סבבה. הוא לא אומר שזה בגבורה, אבל לפחות מופיע גשם. ישעיהו, אין גשם, אין גבורה. תהילים, אין גשם, יש גבורה. אלא מה? אם אני לרגע אציץ בתהילים, אז אתם תבינו טוב מאוד. מכין הרים בכוחו נעזר בגבורה. פקד את הארץ ותשוקקיה, רבה תאשרנה פלג אלוהי מלא מים, תלמי ערבה נחת גדודיה ברביבים תמוגגנה צמחה תברך. זה פרק יפהפה שעוסק בגשם, אומר את המילה גבורה, היה אפשר להתחיל ממנו ולחסוך לנו את כל הטיול המסובך הזה. מה אנחנו יכולים להבין כבר עכשיו מהניסוח הזה, שרצו לעשות לנו טיול? התלמוד רוצה לעשות לנו טיול שבסופו ננחת בתהילים סמך ה. מה המסלול של הטיול הזה? מסלול ראשון, הוא אומר, תבקר באיוב. באיוב בא אחד הרעים ואומר לאיוב, מה אתה מתלונן? אנחנו זוכרים את איוב, שאלוהים לא משגיח? מה פתאום? אני, אליפז, אדרוש אל אל ואל אלוהים אשים דברתי, עושה גדולות ואין חקר ונפלאות עד אין מספר, הנותן מטר על פני ארץ ושולח מים על פני חוצות. זה קשור לגשם, זה לא קשור בכלל לגבורה הפסוק הזה. למה התלמוד רוצה שנבקר בו? מפני שהתלמוד חושב שכשיהודי הולך ללמוד מסכת תענית והולך לעסוק בגשם, הוא לא עוסק בתופעה מטאורולוגית, הוא עוסק בתופעה תיאולוגית, הוא עוסק בקשר העמוק שבין שמיים לבין ארץ. הוא עוסק בשאלות שאיוב שאל. הוא עוסק בשאלות האם יש קשר בין שמיים לארץ. ובא אליפז ואומר, יש קשר בין שמיים לארץ. והתלמוד בסוגיית פתיחה אומר, אל תאבדו את הכיוון, אתם מדברים על גשם, גשם הוא מבוא לנושא עמוק וגדול. הקשר בין שמיים לבין ארץ. זו תחנה ראשונה. תחנה שנייה, הוא מזכיר לנו את ישעיהו, שאומר, למה תאמר יעקב ותדבר ישראל, מסתרה דרכי מאדוני ומאלוהי משפטי יעבור. הלא ידעת אם לא שמעת אלוהי עולם אדוני, בורא קצות הארץ, לא ייאף ולא ייגע, אין חקר לתבונתו. התלמוד שולח אותנו לפה לא רק בגלל החקר, חקר והמתמטיקה המסובכת הזאת. הוא אומר לנו שוב, אתם רוצים להסתכל על גשם, או אתם רואים גשם? תחשבו על המשמעות הזאת של מים שיורדים מלמעלה למטה, של החוטים הללו שמקשרים שמיים וארץ, ואיתם תיכנסו אל המסכת. ואז מגיעה התחנה השלישית, שברור שהיא הפאנץ' של הכל, כי ברגע שאתה פותח את הפרק זה ברור לך, וזה תהילים סמכי, שאותו אני רוצה לקרוא יחד. תהילים סמכי, למנצח מזמור לדוד שיר. לא תמיד יש לנו שיר, נכון? בתהילים, עוד לא התחלנו את תהילים. או בסיבוב השלישי עוד לא התחלנו את תהילים, אבל מזמור שיר. השיר מופיע בכותרת. והוא פותח לך דומיה תהילה אלוהים בציון, ולך ישולם נדר.
שומע תפילה עדיך כל בשר יבואו. דברי עוונות גברו מני, פשענו אתה תכפרם. אשרי תבחר ותקרב ישכון חצריך, נשבעה בטוב ביתך קדוש היכלך. נוראות בצדק תעננו אלוהי ישענו, מבטח כל קצווי ארץ וים רחוקים. מכינרים בכוחו, נעזר בגבורה, משביח שעון ימים, שעון גליהם והמון לאומים. היראו יושבי קצוות מאותותיך, מוצאי בוקר וערב תרנין. פקדת הארץ ותשוקקיה, רבת תאשרנה, פלג אלוהים מלא מים, תכין דגנם ככן תכיניה, למאה רבנה חטא גדודיה, ברביבים תמוגגנה, צמחה תברך. התארת שנה טובתך, ומעגליך ירעפון דשן, ירעפון נאות מדבר, וגיל גבעות תחגורנה, לבשו חרים הצון, ועמקים יעטפו בר, יתרועעו אך ישיר. הכל יפה, הכל שמח, עוד לפני שמבינים בדיוק מה קורה, זה מתחיל בשיר, זה מסיים בשיר, בשיר של כל הבריאה, הכל שר, הכל שמח, והתמונה המרכזית היא הגשם, שיורד ומצמיח וממלא את הכל. ואם נראה איך מתפתחת התמונה, אז היא פותחת בלך דומיה תהילה אלוהים בציון ולך ישולם נדר. אולי לך דומיה תהילה כמו שאנחנו שומעים, השקט הוא התהילה הכי גדולה לך, כי כל מילה מיותרת, לך דומיה תהילה, זה אחת הקריאות. או לך דומיה דום לה השם והתחולל לו, זה צפה לאלוהים. אז אולי הציפייה היא התהילה לך, או אנחנו מצפים להלל. יש פה משהו מאוד חיובי, נכון? פתיחה חיובית. שומע תפילה, עדיך הכל בשר יבואו. ואז הוא אומר, המשורר שלנו, דברי אבונות גברו מני, פשענו אתה תכפרם. יש לזה כמה וכמה פירושים לפסוק הזה. מה זה דברי אבונות גברו מני, פשענו אתה תכפרם? אחרי הפתיחה היפה הזאת, פתאום אבונות. אז אומר האבן עזרא, בואו נקרא את זה. עזרא נדמה לי שהבאתי אותו. הוא כותב כך, דברי, קשור וכתוב למעלה, שכל בשר יבואו עדיך, כי אתה שומע תפילה, ששמעת תפילתי בהתוודותי אבונותיי וכיפרת על כל פשעיי. וזה המזמור, חיברו המשורר בשנת בצורת, והתפללו אל השם, ושמע תפילתם. אומר אבן עזרא, מה זה? דברי אבונות גברו מנו פשעינו, אתה תחברם? הוא אומר, הנה ירד גשם, סימן שכיפרת לנו על האבונות. זה אבן עזרא. הוא אומר, עכשיו כבר כיפרת. רש"י, יש לו פירוש אחר, יפה יפה בעיניי. כותב רש"י כך, דברי אבונות גברו מני, ואין אנו יכולים להספיק לסדר כולם לפניך, לפי שהם רב, אלא בכלל אחד, אנו מתפללים לפניך שפשענו, אתה תכפרם. בא רש"י ואומר, עומד המשורר מול אלוהים ואומר לו, תשמע, יש לי מלא אבונות, לא נתחיל לספור אותם עכשיו, כפר על הכל. איך אתה יכול לבוא בעזות מצח שכזאת? אתה בא כשאתה במצב רוח טוב והוא במצב. איך אתה יודע שהוא במצב רוח טוב? כי אתה רואה במזמור הזה שהגשם יורד. ואז אתה בא אליו ואומר, יאללה, בוא כבר על הדרך. את כל העוונות תכפר. קח את הכל. שאינו אתה תכפרם. ומתוך החוויה הזאת, חוויה של קרבה, ממשיך המשורר ואומר, אשרי תבחר ותקרב, ישכון חצריך, נשבעה בטוב ביתך, קדושך עליך. איזה טוב להיות אצלך בבית. ומתוך הבית, או כמו כל שמחה שהיא מתחילה בקטן וגדלה וגדלה וגדלה, אז הפרק צובר תאוצה ומתרחב ומתרחב ומתרחב. הוא מתחיל מהבית, ואז הוא יוצא החוצה. נוראות בצדק, תעננו, אלוהי ישענו, מבטח כל קצווי ארץ וים רחוקים. אתה אלוהים שמכין ערים בכוחו, נעזר בגבורה, אתה השולט בטבע, זו הגבורה, שליטת האל בטבע, משביח שעון ימים, שעון גליהם והמון לאומים. ויראו יושבי קצוות מאותותיך, מוצאי בוקר וערב תרמי. זה פסוק יפה יפה עוד לפני שמבינים מה הוא אומר. יש איזה אותות שמיים, מה זה אותות השמיים? אולי ברקים ורעמים, אולי גשמים, משהו שמרנין
את המזרח והמערב. היקום אומר שירה, מוצאי בוקר וערב, זה מילה אחרת להגיד מזרח ומערב, כן? אתה מרנין אותה, אתה מרנין את המזרח, אתה מרנין את המערב, כל זה אל מול היקום שאומר שירה. פקדת הארץ ותשוקקיה, רבת תאשרנה, פלג אלוהים מלא מים, תכין דגנם כי כן תכיניה, תלמיה רבה, נחת גדודיה, ברביבים תמוגגנה, צמחה תברך, הכל ברכה, הכל יפה, הכל טוב, איתרת שנת טובתך, ומעגליך ירעפון דשן, ירעפו נאות מדבר, וגיל גבעות תחקורנה, הכל כבר רוקד, המציאות כולה רוקדת לנוכח הגשם. יש משהו בגשם שעושה לנו את זה. אני חושב שעכשיו הוא לא מצליח כל כך לעשות את זה, כי כולנו בדאון. אבל יש משהו בגשם שמצליח לפתוח בכל מיני כיוונים. הוא פותח את המבט כלפי מעלה. הוא גם דווקא מייצר איזושהי התכנסות, הוא מייצר יחד נס שכזה. כן, יכולתי להביא את השיר של נדמה לי נעמי שמר, נכון? שנינו יחד תחת מטריה אחת, שמצטופפים יחד, אבל במקום להביא נעמי שמר שזה ארוך, אז הבאתי סיפור קצר של אלכס אפשטיין. אנחנו מביאים אותו מדי פעם, נכון? הוא אומן הסיפור הקצר, אבל הוא באמת קצר. אז תשבו, אנחנו קוראים סיפור. והסיפור הוא, היו היה איש זקן, שתמיד יצא מהבית עם שתי מטריות, למקרה שיפגוש אותה. זה הסיפור שיונק מהחוויה הזאת שבגשם יש את הזוגיות. כן? יש זוגיות של שמיים וארץ, יש זוגיות שבין אנשים. והנה עוד שיר של היווני, יאניס ריצוץ, נדמה לי שכך צריך לקרוא את זה. בתרגום של רמי סערי, ושוב, תקשיבו לאיזשהו משהו שפותר מחלוקות, או מעשיר מחלוקות אפילו. בשעת גשם זה נקרא, עפיפונים ישנים קרועים וחוטיהם הנאחזים בעצים הערומים ובחבלי המברקה או מזרקה מרשרשים ברוח, ולפתע פתאום החל לרדת גשם עז. והירקן הצעיר פתח מטריה שחורה גדולה מעל עגלתו, כדי להגן על תפוזיו. ואותם חילוקי דעות בין זהב התפוזים לבין שחור המטריה, נוספו לצלילי הגשם והשאירו את יופיו החשוב, הסתום של העולם. נוצר פה איזה משהו תחת הגשם. לכותרת של המפגש בחרתי בשיר של זלדה, שכבר מכניס אותנו, אני חושב, יותר עמוק אל חוויית הגשם. וזלדה כותבת כך, מדברת על הגשם הראשון. אלפי רבבה רעננות בלי אות של קיים. והדווי לא ילחש עוד לנפשי, אני המלך. לא יגיד עוד אני השליט. כל טיפה וטיפה היא זיקה ביני ובין הדברים. זיקה ביני ובין העולם. וכאשר הלילה מעלה את התהום, התהום מעלה שדות וגנים. כל שורה פה יפהפייה. טוב, יש פה, לא, רציתי להגיד שאני אדבר רק על כל טיפה וטיפה היא זיקה, אבל באמת כל שורה יפהפייה. הגשם הראשון אלפי רבבה רעננות בלי אות של קיים. האות של קין, האות שקיבל אותו נודד נצחי, קין, שאיבד את מקומו, אז הגשם הראשון הוא חוויה של מקומיות, של אמירה, אני כאן, אני לא נודד, יש לי מקום. אתה חווה את הגשם כחוויית מקום, חוויה שקשורה לחקלאות, להינטעות בקרקע, זה חוויה של אני כאן. וכשאתה אומר אני כאן, הדווי לא ילחש עוד לנפשי אני המלך. אין שלטון לדווי אל מול השמחה שמייצר הגשם. לא יגיד עוד אני השליט. כל טיפה וטיפה היא זיקה.
זה כל כך יפה, אפשר לקרוא את זה 1,000 פעם, ולהסתכל על הגשם ולהגיד, כל טיפה וטיפה היא זיקה. זיקה בין מה למה? אז הזיקה הראשונית היא אותה זיקה של בין שמיים לארץ, שמסכת תענית עוסקת בה. ולכן היא שלחה אותנו לאיוב, ושלחה אותנו לישעיהו, ושלחה אותנו לתהילים, כי אומרת שאתה עוסק בגשם, אתה לא רק עוסק במים, אתה עוסק במפגש, במפגשים. והאמירה הזאת, כל טיפה וטיפה היא זיקה ביני ובין הדברים. הדברים זה כל כך פתוח, וזה פותח את המחשבה. לאיזה זיקות אני מקיים ביני לבין הדברים, ועם איזה דברים אני מצליח לקיים זיקות. כן? יצא לי לקרוא אתמול איזשהו עיסוק בנושא הזמן, שורה אצל מאיר שלו בספר כימים אחדים, ששם הילד מבקש מהאימא שעון, ואין לה כסף לקנות לו שעון. ואז היא אומרת לו, הנה, כשאתה בבוקר בשעה 9, אתה יודע שהשעה 9 לפי הצל של העץ, ובערב אתה יודע שערב לפי כך וכך, ואתה יודע שאתה בן 6 לפי ישן המתנדנדת. אבל כשקונים לך שעון, במקום לחיות בתוך הזמן, אתה חי לידו. כן, אתה יודע ש9 בבוקר, לא כי אתה רואה בחוץ 9 בבוקר, אלא כי כתוב לך 9 בבוקר. והנה זיקה שאתה מאבד. כן, וזה מאיר שלו כתב את זה עוד לפני שהיה פלאפונים, אז היה שעונים שגרמו לך לחיות ליד הזמן ולא בתוכו. אבל המחשבות הללו, הלחיות עם זיקה ביני ובין הדברים, לבין לחיות ליד הדברים, הנה הגשם זה רגע לחשוב את המחשבות הללו. אמיר גלבוע מכניס אותנו אל הזיקה, אל האלוהות דרך הגשם, בשיר היפהפה שלו, הולדת. משהו נולד בגשם. הוא כותב כך, הגשם חלף, והוא עוד מגגות ומעצים מזמר באוזניי ומכסה על ראשי בינומק חלחלת. אשריך אלוהי, ברשתך נצוד הילד. הנה אקריב עלה אל עלה, ואראך מכסה עלה על עלה, ומתמזגים הרסיסים, ואקרא לכלולות משמי את הסיסים, וכל חלוני אעדר הציצים. אשריך אלוהי, ברשתך נצוד הילד. אני פוקח את עיניי, אדמתי רחבה מאוד, וכולה מקשה של ביטורי ציצים ירוקים. הו אלוהי, איך היינו חבוקים. שוב, חוויה של זיקה ביני ובין הדברים. אני רוצה לסיים בשיר שיש המון המון שירים בתקופה הזאת שאתה אומר, וואו, לשמוע את זה בתקופה הזאת, השיר מקבל משמעות לגמרי אחרת. אז אני רוצה לשמוע שיר על גשם של תרצה אתר, גשם הקשב לנשים. אני לא יודע, הוא מתנגן עכשיו ברדיו השיר הזה? יצא לכם לשמוע אותו? טוב, אז אחרי שתשמעו אותו, אז אתם לא תבינו איך לא שמעתם אותו כל הזמן עד עכשיו ברדיו.